כפי שאתם רואים, משחק עלייה ל-26,000. זה מה שאני הולך ל-27,000. וזה הקלן, תכנסו לזה, זה הקלן. רואים לו אגוד ישראל עם סרט צהוב. אז זהו, זה סרטון קצר, זה רק כדי לעלות ל-27,000. סרטון יחסית קצר. טוב חברים, רגע, יש קצת רעשי רקע, סליחה על זה. טוב, שמתי גול. אני מתחיל בכיוון טוב. טוב חברים, אני חושב שיהיה פה גול, כי הם ממש גבוהים. וגול, עליתי ל-27,000. הנה, כמו שאתם רואים, 27,000. וזה הסרטון.